אותיות, אורכות. אז תראה מי עפיים. עפיים יותר מתחדים. יש לי פה שוקולד שמאוד לא טעים. ושוקולד החוץ, הוא מזכיר לנו כמה של טראפל, אתה מבין? נצא לי מריר, אני מרים לי בפנים. עוד לא טעים. זה ממש מסניין. יש פה עוד רק את התפורה, שזה דווקא יש לנו רק בסיפש, לא? ושקדים וחלבנים, עם הפה שקדים, כן, זה גם מאוד פירות. זה שוקולד שוקולד או שכזה... שוקולד שוקולד, שוקולד חוץ. אבל איזה שוקולד? יש כל מיני שוקולד. יש לדעת איזה סוכי שוקולד? יש שוקולד? שוקולד חלב, נפקר למעלה. אתה לבד היום? אה? אתה לבד.